שלום, שמי שמחה שדה. המחשבות שהטרידו אותי בעבר, איך חיים ללא דאגות כלכליות ונהנים מהחיים. ולכן פתחתי אוזניי גם לדברים חדשים והזויים. הסכמתי לשמוע הכל כדי למצוא את התשובות, מתוך אחריות למשפחה ורצון לפרנסה טובה. מצאתי את הדרך. את זה אני מספר לכל מכריי וידידיי, ומסייע להם להיות חלק מהסוד. צרכנות נבונה. אז בואו נבחן יחד דרך כיצד ניתן להגיע להכנסה של 15,000 שקל ויותר על ידי הפיכת הוצאה להכנסה. כיום רוב האוכלוסייה מרוויחים לפי מודל של זמן שווה כסף, והם כבר עובדים 10 עד 12 שעות ביממה. מצב כלכלי כיום של רוב המשפחות שההוצאה הרבה יותר גדולה מהכנסה, ובדרך כלל כלכלנים ידברו איתנו איך אנחנו לוקחים ומקטינים את ההוצאה כדי להצמיד אותה להכנסה. אנחנו בשעה מועדון צרכנות נבונה אומרים, בואו נראה איך אנחנו לוקחים הוצאה והופכים אותך להכנסה. אז כיצד אנחנו עושים את זה? שימו לב, 87% מהמשפחות בישראל מוציאות כסף לפתח למזל. מהו פתח למזל? זו שאלה מעניינת. פתח למזל זה שוק של כ10 מיליארד ש"ח בשנה. לוטו של מפעל הפיס, מיליארד ש"ח בשנה. כ-600,000 מנויי פיס. טוטו, ווינר, צ'אנס, חשגת וכל אלה, הוצאה קבועה כ-87% מהמשפחות. חבר בשעה מועדון צרכנות נבונה משתתף אוטומטית בשתי מסלולי הכנסה. מסלול אחד, הכנסה מהמזל, שולחים עבורו את הלוטו והוא יוכל להרוויח. מסלול שני, הכנסה מהעברת המידע. כיצד הופכים הוצאה להכנסה. המסלול הראשון, שעה מועדון צרכנות נבונה, שולחת עבור חברים את הלוטו של מפעל הפיס. זכית, כספי הזכייה יעברו לחשבונך. כלומר, מה השירות שאנחנו נותנים? שליחת טופסי הלוטו של מפעל הפיס לכל הגרלות בחודש, בין 9 ל-10 הגרלות בחודש. כלומר, הולכים לדוכן, לשליחת טפסים, בדיקת תוצאות ההגרלה ואיסוף הזה, ושליחת גם מייל וגם הכסף לחבר המועדון, לחשבונו האישי בבנק. המסלול השני זה הפיכת הוצאה להכנסה, להעביר את המידע לאנשים. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. הרעיון הראשון הוא תעביר את זה הלאה. רק על הרעיון של תעביר את זה הלאה ואנשים יצטרפו, אפשר להרוויח באותו חודש כבר בין 200 ל-2,000 שקל בחודש. השיטה, חבר מביא חבר. כמה אנחנו עושים את זה, כמה אנחנו מספרים לחברים על מסעדה טובה, על סרט טוב, על ספר טוב. בשיטה שלנו גם מקבלים על זה כסף. בואו נסתכל, החברה החליטה לתגמל את החברים בתוכנית ייחודית שנקראת מערכת סגורה 4/10. כלומר, כל חבר שמצטרף מקבל 4 מקומות פנויים בשכבה הראשונה, ומתוגמל עד שכבה 10, בשיטה של חבר מביא חבר. דוגמה, ברק הצטרף, ישר נפתחו לו 4 מקומות פנויים בשכבה הראשונה. ברק צירף את ארי, גם לארי אוטומטית נפתחו 4 מקומות פנויים בשכבה. עכשיו מגיע הדבר המעניין יותר. ברק צירף 4 חברים, אבל הוא גם צירף חבר חמישי. חבר החמישי שצירף ברק גולש לארי, נדב, אתם רואים? מי הרוויח? ארי וגם ברק. פייר והגיוני. אוקיי? כי אחד עזר לשני. בעצם מה שקורה פה, אנחנו עוזרים לחלשים במערכת, להתחיל לקבל כסף ויוצרים בעצם קהילה מתגמלת. אז מה מקבלים תמורת התשלום החודשי? חברה מציעה 3 סוגי חברויות. חברות ראשונה, שנקראת רגילה, 1 טבלת לוטו מבחינת המוצר ו1 אקסטרה. עלות 110 ש"ח בחודש. חברות זהב מבחינת המוצר 3 טבלאות לוטו ו1 אקסטרה. עלות 260 ש"ח לחודש. חברות פלטינה, 6 טבלאות לוטו ו1 אקסטרה. עלות 490 ש"ח לחודש. הזכות הגדולה של העברת המידע, ויש לכם את הזכות הזאת, להעביר את המידע הזה הלאה ולקבל כסף כל חודש מתמלוגים. זה הדבר החשוב שאתם מקבלים בכל התשלום הזה. כיצד עובדת תוכנית התגמול? אמרנו 4 שכבה ראשונה עד 10 שכבות כלפי מטה. בחברות רגילה אנחנו ב-110 ש"ח בחודש מתוגמלים על שכבה 3. חברות זהב 260 בחודש עד שכבה 6 ו-490 עד שכבה 10. מה שצריך לציין וצריך לזכור, יש דמי רישום והדרכה חד פעמיים של 150 ש"ח,
ובטבלה הבאה אני רוצה להראות לכם מה קורה שבן אדם החליט לעסוק בזה שעה ביום, ולצרף בן אדם אחד בחודש. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים פה, זה החודשים, בחודש הראשון, אתה או את צירפתם בן אדם אחד, אתם 2, תשלום החודשי 110, השתתפתם בכל הגרלות הלוטו, יכול להיות שגם הרווחתם כסף, קיבלתי תמלוגים 1.10, ועוד 50 שקל דמי מענק, על כל חבר שאתם מצרפים, מקבלים 50 שקל דמי מענק, קיבלתם 51.10. בחודש השני כל אחד מביא אחד. זאת אומרת, באותה שעה שאתם עובדים, כבר גם הבחור שצירפתם עובד שעה ביום, והנה בסוף החודש גם לא יש עוד חבר, שילמתם 110, מה שזכיתם זכיתם, 9.90, ועוד 50, 59.90. חודש השלישי, הכל משתכפל, כל אחד עובד את השעה ביום, בעצם אתם כבר מקבלים כסף על 8 שעות עבודה, אוקיי? 110, 34.10, ועוד 50 שקל 84.10. בחודש הרביעי, תראו איך הקשר בין זמן וכסף פה לא נותן עניין, כי אתם עבדתם את אותה שעה כל חודש, אבל בעצם עבדתם כבר עם כל החברים שלכם 32 שעות, וקיבלתם כבר 216 שקל. אם נמשיך לחודש השישי, אנחנו רואים כבר, כדאי לשדרג לשלב הבא ל-260, כי יש לנו עומק, וכדאי לנו, אז אנחנו מרוויחים כבר 502 ועוד 50, 552. אם נסתכל בחודש השביעי, כבר 128, בחודש השמיני, 2,000. והנה מגיע, החודש השמיני, שהוא 2045, בואו נראה מה קורה ב4 חודשים האחרונים של השנה. ב9, 10, 11 ו-12, ותראו הפתעה מדהימה. בחודש התשיעי כבר חושבים על 4,000 שקל בחודש. בחודש העשירי כבר 12,000. ואם נגיע לחודש ה-12, 54,000. קשה לנו לראות את זה, שאנחנו מרוויחים את זה. ואני אומר ביחד, בואו נתחיל, בואו נגיע ל5,000, ואם פה נראה איך אנחנו מתקדמים. מהיכן מגיע הכסף? הכסף מגיע מ6 מקורות. זכייה בלוטו, פחות 9% דמי תפעול תמיד. זכיתם ב10 שקל, קבלו 9.10. זכיתם ב100 שקל, קבלו 91. זכייה ברשת, צירפתם חבר והוא זכה ב5,000 שקל או יותר מזה, אתם מקבלים כסף. איך? החברה לוקחת את 9% ומחלקת. לכם 3%, לזה שהביא אתכם 2, לזה שהביא אותו 1, ככה הכל זה 6, ועוד 3% לחברה 9%. בניית העסק, שזה אני חושב הקטע הכי חשוב. דרך אגב, שני הדברים הקודמים שדיברנו עליהם זה עניין של מזל, אף אחד לא יכול לצפות את זה. בניית העסק אנחנו יכולים לתכנן, אנחנו יכולים לצפות את זה, אנחנו יכולים להגיע לזה. אוקיי? יצירה של קהילה כלכלית, העזרה היא שלנו, אנחנו עוזרים לכם גם בוובינרים, גם בפגישות 1 על 1, כדי שרק תצליחו. יחידת תגמול זה כמו מניה, בבורסה מי מקבל אותה, זה 16% בעצם הרווח הגולמי, מחולק לבעלי יחידות תגמול, מי מקבל אותה? מקבל אותה בן אדם שיצטרף ב-490, כבר בחודש הבא הוא מקבל כסף, אם הוא הביא אנשים או לא, ואם מישהו יצטרף ב-110, על כל 10 אנשים שהוא הביא, לא חשוב בתקופת הזמן, הוא מקבל גם יחידת תגמול. 50 שקל דמי הדרכה חד פעמים על העשייה. זה חלק מהעשייה, זאת אומרת, דמי הדרכה על זה שאנחנו מדריכים את החבר החדש שנכנס, מדברים איתו, והבאנו אותו למערכת, ואז מגיעים התמריצים. תמריצים נותנים לנו אפשרות בעצם לפתוח את העסק בלי להוציא כסף. כל חבר שיצרף 2 חברים חדשים למעלה בחודש, יקבל את התמריץ. על צירוף 2 חברים בחודש, דמי הדרכה אתם מקבלים 50 כפול 2 100 שקל. תמריץ תקבלו עוד 100 שקל, סך הכל 200 שקל. תחשבו על זה. התחלתם את העסק, 110 שקל שילמתם, הבאתם 2 חברים למערכת, והנה קיבלתם כבר 200 שקל. אני לא מכיר הרבה עסקים שכבר בחודש הראשון מכניסים כסף. אם נסתכל אם צירפו 3 אנשים, אנחנו מדברים כבר על הכנסה של 300 שקל, אם אנחנו מדברים על 5 חברים, תראו, דמי הדרכה, 50 כפול 5, 250, תמריץ 450, זה 700 שקל, ואם אתם מצליחים להביא 10 אנשים בחודש, בלי שום קשר לתמלוגים, אתם מקבלים 2,000 שקל בחודש. אין עוד עסקים כאלה שמהחודש הראשון, אתה מביא הביתה כסף במקום להוציא כסף. 4 שאלות שתמיד עולות,
איך מצטרפים? אז זה דרך האתר, אפשר להצטרף, מה שחשוב זה לרשום מי צרף אתכם למערכת, מי הביא אתכם, את השם שלו, את המספר שלו, איך משלמים בכל כרטיסי אשראי, פרט לדיינרס ובהוראת קבע, איך מפסיקים, שזה מאוד חשוב, אני תמיד אומר איך מתחתנים, אבל צריך לחשוב גם איך מתגרשים, הודעה בפקס ובמייל, בין ה-15 ל-20 לחודש, ולא מחייבים אתכם על החודש הנוסף. מי שמשלם בהוראת קבע חייב לדווח עד ה-15 לחודש, מי שמשלם בכרטיס אשראי צריך לדווח על הפסקה עד ה-20 לחודש ומחוץ למערכת. אין זמן שאתם חייבים להיות במערכת. הכי חשוב זה איך מצליחים. ואיך אמר פעם ישי זיו, שהוא אחד המובילים אצלנו בעסק, בלל, בהתחלה לא לבד. אתם לא יודעים לעשות את זה, תגידו לחברים שלכם, נתקלתי במשהו מאוד מעניין, אפשר להביא כסף הביתה, אני אשמח לשבת איתך ולראות לך את הדרך, אבל אני אביא איתי מישהו שיסביר לך את זה הרבה יותר ממני, כי אני עוד לא הבנתי בדיוק מה נכנסתי. אם אתם חושבים שההזדמנות היא שוויונית עבור כולם, נראית לכם הוגן, הצטרפו עכשיו. אם יש שאלות, אני אשמח לענות על השאלות, אף על פי שזה יהיה, אם זה לא יהיה בוובינר, אלא בהקלטה, אז אפשר לצלצל אלינו, נשמח לדבר. הזדמנות תמיד נמצאת קרוב אלינו. האדם הנבון לומד לזהות את ההזדמנות, לנצל אותה בכל זמן ובכל מקום. לשירותכם, בכל שאלה ועניין, יש את הטלפון פה, 03-756-2226, ואנחנו נחזור אליך להמשך שיחה. נשמח שתצטרפו למערכת, אתם בדרך הנכונה להצלחה. שיהיה לכם יום נפלא והרבה אושר.